השאלה הבאה, שאלה 9. שאלה 9 מדברת על דמי מחלה. ושימו לב, שאלה 9 גם לא בדיוק מדברת על דמי מחלה. שאלה 9 מדברת על האפשרות לפטר עובד בזמן המחלה. זה נמצא בחוק דמי מחלה, יש את סעיף 4א רבתי. סעיף 4א רבתי בחוק דמי מחלה קובע מתי אפשר ומתי אי אפשר לפטר עובד. והכלל הוא, מי שלא מכיר, אז ככה להכיר, זה סעיף ששואלים עליו בבחינות, הכלל הוא שאפשר לפטר עובד בזמן המחלה, כל עוד הודיעו לעובד לפני המחלה. אוקיי? זאת אומרת שאם לצורך העניין, כן, אני החלטתי לצורך העניין לפטר, פה הייתה הודעת הפיטורים, אוקיי, ועובד איפשהו בתקופה התחיל פה את המחלה, אוקיי, אז המצב הזה הוא תקין, זה בסדר. אני פיטרתי את העובד לפני שהוא התחיל את תקופת המחלה. זה מצב תקין. מצב לא תקין זה שהעובד היה במחלה, אוקיי, ואיפשהו פה בתקופה אני רוצה להודיע לו על פיטורים. במצב הזה שבתוך התקופה אני רוצה להודיע לו על פיטורים, אני מונע ממנו בעצם את האפשרות לנצל את יתר ימי המחלה, כי אני למעשה יכול לעצור את התקופה, והמצב הזה הוא המצב שלא תקין בהתאם לסעיף 4א. בשאלה שלנו, יש לנו פה עובדת שיש לה 90 ימי מחלה, זה מצוין, ברביעי לשלישי היא נעדרה עקב מחלה, והיא נתנה לעובד אישור, והמעביד רוצה להודיע לה בשישי לשלישי. לאיזה מצב זה יותר מתאים בעצם הסיטואציה בשאלה? למצב הראשון, השני, לראשון. האם המצב הראשון הוא תקין? לא. אני יכול גם לשים פה, אפשר לשים פה את התאריכים. אוקיי, ברביעי לשלישי התחילה להיות חולה. המעביד רוצה בשישי לשלישי להודיע לה על פיטורים. בעצם המעביד יכול למנוע ממנה בהודעה הזאת לנצל את ימי המחלה, ולכן סעיף 4א רבתי מופעל, והפיטורים האלה הם לא תקינים. בואו נראה מה מתאים לנו. ג' מצוין. אוקיי.